מה קורה? אני רוצה לדבר איתכם על עוקץ ה-QR, עוקץ הסריקה. רץ בחו"ל, הגיע עכשיו לישראל, חייבים להיזהר. זה עובד ככה, מקבלים חבילה הביתה, לפעמים חבילה לכאורה מחברה גדולה, ידועה, מחברת ספורט, מחברת בגדים. אתם מקבלים אותה הביתה. פותחים את החבילה, בפנים אין לא בגד ולא שום דבר, יש קוד לסריקה. ואומרים לכם, סרקו את הקוד להפתעה, סרקו את הקוד למתנה, אתם סורקים את הקוד. ברגע שסרקתם את הקוד לטלפון, הורדתם תוכנה זדונית, ואפשר להשתלט על הטלפון שלכם. חזק מאוד בחול, דיווחו לי גם בישראל שזה קורה, אז לכן לא לסרוק שום קוד שאתם לא מכירים, שאתם לא יודעים, שמישהו שלח לכם. נדמה לכם שזה חבילה בדואר, נדמה לכם שזה מתנה, אבל זה עקיצה שיכולה לעלות לכם ביוקר.